בפרק הזה של פגישת עסקים אני מארח את מיכל תמם. מיכל מתמחה בפיתוח וליווי ארגוני ואישי לצמיחה וחדשנות דרך אנשים, קהילות, ערכים וחיבורים עסקיים. בשיחה נעמיק בחיבור שבין קהילתיות, נטוורקינג, ערכים וצמיחה עסקית, ונבין איך חיבורים נכונים וחשיבה משמעותית יוצרים הצלחה. מיכל, ברוכה הבאה, מה שלומך? אני בסדר, מה שלומך? בסדר גמור. אז למי שעדיין לא מכיר, ככה בכמה מילים תספרי על עצמך. אוקיי, נעים מאוד, אני מיכל תמם, נשואה למאור, אמא לארבעה. מה שאני עושה היום, אני יועצת, מרצה, פרויקטורית, זאת אומרת, מנהלת פרויקטים וקהילות בתחומים של אחריות חברתית. זאת אומרת, איך אפשר לייצר צמיחה עסקית, ארגונית, אישית, עם השפעה טובה על החברה והסביבה. מלמדת באקדמיה, מנהלת קהילות. ממש בוויז'ן שלי זה לנרמל את הביזנס קונדקט הזה. אפשר לעשות גם טוב וגם כסף. זה לא או-או. יפה. יש לי שאלה שאני שואל את כולם, את כל האורחות והאורחים שמגיעים אליי לפודקאסט. תכונה אחת שלא מופיעה בקורות החיים שלך, והיית רוצה שאולי זה ישרת אותך, או ש... אני לא יודעת אם זו תכונה, או איזושהי אמונה שלי, אבל אני לא מאמינה ב100%. לא מאמינה ב100%. לא, לא. הידיים שלי באמת מלאות, בין אם זה במשפחה, בעשייה, בהתנדבות, קהילה. ואני לא חושבת שאפשר, אם מתמקדים ב100%, אני לא חושבת שאפשר באמת להצליח. אין שום דבר מושלם בחיים, ואם כל הזמן נרדוף אחרי זה, אז לא נצליח להוציא כלום. אז אולי זה בא לידי ביטוי בין השורות של הקורות חיים שלי, אבל אני בטח לא ארשום, אני לא פרפקציוניסטית. אז זה לא כתוב, אני לגמרי מאמינה בזה. אם את אומרת שאת לא פרפקציוניסטית, אבל זה איפשהו, זה מתנגש עם הרצון... כל הזמן לרדוף אחרי ההצלחה, זאת אומרת, זה איזשהו משהו שאני רואה אותו כהתנגשות קלה. האמת היא שאני לפעמים אומרת לעצמי, די, מיכל, תסתפקי במה שיש, זה בסדר, ואת עושה אחלה. לפעמים כשאני אומרת את זה, אז אני כאילו אומרת, וואו, את באמת בעשייה. ואני מרגישה שאני עדיין לא מממשת את מה שבאתי לעשות באמת בעולם. זה מתנגש, אבל זה לא מתנגש, כי... העולם הוא כזה דינמי ומשתנה כל הזמן. את מצליחה לעקוב אחרי כל השינויים האלה, במיוחד שאת מלווה עסקים ופוגשת אנשים? אני משתדלת לעקוב. זאת אומרת, אין ספק היום שהעולם מתקדם בקצב מאוד מהיר, בטח טכנולוגית. אז אני לא מתיימרת להיות על כל הטכנולוגיות החדשות שיוצאות, אבל זה בסוף להבין מגמה. יש מגמה של שינוי. מהן המגמות של השינוי? בהיבטים טכנולוגיים, בהיבטים שיווקיים, בהיבטים אישיים, בהיבטים אנושיים וכאלה. וגם אם אני לא יודעת את הביטס אנד בייטס, אני עדיין יודעת להבין שיש פה איזושהי מגמה. ואני חושבת שגם אנחנו סוג של מיקרוקוסמוס של מה שקורה מסביבנו. זאת אומרת, אנחנו לא פועלים על אף שאנחנו מתמקצעים או מומחים במה שאנחנו עושים ועושות. גם אנחנו, יש לנו חיים אישיים, וגם אנחנו חווים את העומס ואת המתח, אם בישראל, את המילואים ואת הטכנולוגיה ואת פערי הדורות ואת הקשב, כאילו, כולנו חווים את זה גם. כן. וזה סוג של איתות. רגע, לא להתעלם גם ממה שקורה לנו. אני רואה לא מעט קבוצות, זאת אומרת, יש המון קבוצות בכלל ברשת, שנפתחות גם, ממשיך גם להיפתח בלי סוף, שהם קשורים כולם לתחום העסקים, ממה שאני לפחות עוקב. מה זה בעצם קהילה? מה המשמעות של קהילה? אז קודם כל, קהילה זה buzzword, אני חושבת כבר לא מעט שנים. גם לפני 7 באוקטובר, שקהילתיות וחוסן הפכו להיות ככה בפה שלנו, קהילה... באמת הפך להיות buzzword בגלל שמדברים על קהילת צרכנים, קהילת עסקים, קהילה בשכונה, זאת אומרת, זה ממש... אז מה זה בעצם קהילה? זה קבוצה של נשים, אנשים, שבעצם יש להם איזשהו מכנה משותף, ערכים משותפים, תחביבים משותפים, מאפיינים משותפים, אבל מעבר להיותם קבוצה, מה שמפריד בין, או מבחין בין קהילה לבין קבוצה, היא ההדדיות. זאת אומרת, קהילה למעשה תלויה בחברי וחברות הקהילה. אוקיי. זאת אומרת, גם אם יש מוביל או מובילה של קהילה, או מישהו שמנהל אותה או מתקצב אותה, בסוף, אם הקהילה לא יודעת לייצר ערך ומשמעות ושייכות עבור חברי וחברות הקהילה, אז הקהילה תישאר בגדר קבוצה. אני כמנהלת קהילה מעלה תכנים, או אני עושה אירועים, וזה מאוד נחמד. את מנהלת קהילה? אני מנהלת קהילות. קהילות. כן. אבל זה נשמע מאוד שואב מבחינת האחריות והמסירות לזה. חד משמעית.
הקהילה הראשונה שבעצם הובלתי זאת קהילה איפה שאני גרה, במקום המגורים שלי, שזה בעיניי הבית ספר של החיים, להבין שיש לי אשכרה אחריות על חיים של אלפי אנשים, בין אם זה בדברים הפיזיים שלהם, כמו ביטחון וחינוך, ועד הדברים היותר גבוהים, כמו שייכות ומשמעות. אבל אחרי האפיזודה הזאת, בעצם אמרתי שקהילה זו צורת חיים מקיימת. כי בעצם כולם מרגישים שייכים ושותפים, וזה איזושהי ספירלה כזאת שכל הזמן גודלת כשכולם הם חלק. וכן, זה שואב אם אתה all in. זאת אומרת... ואת all in. כן, אבל אני חושבת שזה גם מאוד תלוי בקשב של חברי וחברות הקהילה, ומה מטרת הקהילה. אני אתן דוגמה. בבקשה. קהילת עסקים שאני הקמתי במרחב שאני גרה בו, עבור עסקים קטנים, בעקבות הקורונה. היה לי איזשהו תפקיד התנדבותי ציבורי, ואמרתי, רגע, עסקים קטנים נפגעו בקורונה ושיבוש ומה עושים, והקמנו קהילה בשביל לחזק אחד את השני, ולמצוא הזדמנויות ואולי הדדיות וככה. וזה התחיל בוואו, עם מפגשים, עם שיח, ולאט לאט, ככל שהשיבוש הוא השחור החדש, נוצרה איזושהי שחיקה. והבנו שזה לא הכמות, זה האיכות. זאת אומרת, ואין מה לעשות מפגשים פרונטליים אחת לחודש עם העסקים כרגע במוד הישרדותי. ועדיף לנו להתמקד ב2-3 עוגנים שנתיים, אבל שמייצרים את הערך האמיתי, גם מבחינה עסקית וגם מבחינה קהילתית. שיש לומר שהמושג ערכיות מאוד חשוב לך. אני חושבת שהערכיות מגיעה מהאותנטיות. אם אני מנהלת קהילה שאני לא מתחברת אליה, או לעשייה שלה, או שאני לא חושבת שיש לי איזושהי אמירה דרכה, אז היא תהיה גם בעיניי, אוקיי? ואולי יש כאלה שיחלקו עליי, מאוד טכנית. זאת אומרת, מבחינתי קהילה זה לא עבודה. יש פה הרבה נשמה והרבה אותנטיות, וכן, הרבה ערכים אישיים, וגם הבנה אמיתית של מה אני יכולה לשפר ולעשות עבור הקהילה, מה המקום שלי עבור הקהילה. מתוך כל הדבר הזה גם נולדים שותפויות. בהחלט, בין אם זה בתוך המפגשים, בין אם זה בשיח, בין אם זה אפילו מישהו שהוא לא חלק מהקהילה, והוא מבין שיש לו יכולת לתמוך בקהילה מסוימת ולחזק אותה, כי זה באג'נדה שלו, למשל חברות גדולות ומותגים, או רשויות שרוצות לחזק את הקהילות, את העסקים שלהם, או את המוטבים שלהם. גם ארגונים, עושים את זה פנים ארגונית היום. חברות גדולות מקימות קהילות עובדים פנים ארגוניות. זאת אומרת, זה לגמרי חוצה מגזרים, חוצה ארגונים, חוצה ענפים. אבל איך שומרים על זה? מיכל, איך שומרים על זה? זה נשמע, כשאת מספרת את זה, זה נשמע הכי מדהים שיש. שותפויות וקהילות ואנשים ומפגשים. בסוף צריך לשמר את הדבר הזה, ואת עוד אומרת שאת מנהלת מספר קבוצות. נכון. עכשיו, אני חושב על זה, יש היום את המושג הזה שנקרא משפיעני רשת. את בוודאי מכירה את זה. ומשפיען רשת, בסוף, יש לו באינסטגרם או בפייסבוק, רובם באינסטגרם, יש להם מאות אלפי עוקבים. פוסט אחד, סטורי אחד, זה מגיע בתפוצה רחבה מאוד. בסוף פה, אנחנו מדברים על משהו שצריך לתחזק אותו, והאחריות היא לא קטנה. אז איך מתחזקים דבר כזה? זה פול טיים ג'וב, זה נשמע כמו פול טיים ג'וב. נכון, זה לא פול טיים, אחד זה תלוי במטרה של הקהילה. כן. דיברת על משפיענים, קח את הסוויפטיז של טיילור סוויפט, היא בנתה סביבה מעבר למעריצים, היא בנתה סביבה קהילה של מעריצים. כן. בזכות זה שהיא ראתה אותם, היא הקשיבה להם, היא תמכה בהם, חלקם הציפו, אין לי יכולת לשלם שכר לימוד, או אנחנו מעוטי יכולת כאלה, והיא הובילה אותם גם ליצור דברים בעצמם. זאת אומרת, זה נבנה קודם כל מצורך. בואי רגע שנייה נפרק את זה. זה נבנה קודם כל מצורך, אוקיי? את אמרת קודם בדוגמה, תקופת הקורונה, אנשים נפגעו, וזה נבנה מאיזשהו צורך, אוקיי? השלב הבא זה אחר כך לגייס את האנשים. למה אני צריך להצטרף לקהילה של מיכל, נכון? לא יצרתי לעצמי תרשים נכון של קהילה, עדיין. נדבר רגע על הקהילה הראשונה שהקמת, בסדר? את הבנת למה את נכנסת, או שכאילו אמרת, אני עושה את זה מתוך מקום של שליחות, אני רוצה לעזור, אני רוצה... זה בדרך כלל התחיל מתוך המקום האישי שלי, המוטיבציה הפנימית שלי ליצור משהו ראשוני. אף פעם אי אפשר לדעת מה יוליד יום ולאן זה יתפתח. גם קהילה אחרת שהקמתי של אחריות חברתית בהייטק, זה התחיל מתוך סדרה של מיטאפים. רגע, לעשות הפריה הדדית בתחום אחריות החברתית בחברות הייטק.
לא ידענו שזה יגיע לקהילה שתהיה בה מאות אנשים, מיטאפים כל חודשיים, הייפסיב, איך משתפים פעולה עם הקהילה הזאת, ואיך אנחנו נכנסים... לא, זה התחיל באמת מתוך רצון הדדי, ומתוך תחושה שלי ושל אחת המנהלות, כן. שיש כל כך הרבה ידע בחוץ, ורגע רוצים לדייק אותו לענף הספציפי הזה. שלא יהיה מפוזר. הוא נמצא, הוא לא מדויק לענף הזה, זה מאוד שונה בין ענפים, ומיקודים, ומשאבים, אז משם זה נולד מתוך צורך משותף. אני פשוט מאוד מאמינה ב-nothing about us without us. זאת אומרת, זה מאוד נחמד להקים קהילות, ולבנות פרויקטים עבור קהלי יעד מסוימים, ולהתיימר על הדעת עבורם מה טוב. זאת אומרת, יכול להיות שאני חלק, אבל החוויה שלי היא שלי. כן. גם אם אני בעלת עסק. אז זו החוויה האישית שלי, של מיכל, אבל הסביבה שלי היא שונה משל בעלי העסקים שלידי, או ביישוב לידי, או באזור. ואם אני רוצה להקים את הקהילה הזאת, ושתהיה באמת משמעותית גם עבורם, או תענה להם על צורך, ותגרום להם להרגיש שייכות, אני צריכה שהם יהיו משמעותיים גם כן. אני צריכה שהם יגידו מה הם צריכים. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, כי אני בעצמי בן אדם של תהליכים. אוקיי? אני לא בן אדם של פרויקט אחד ולהיעלם ולסגור את העניין הזה. זה גם ככה באותם הקהילות, אני מניח, נכון? באותן הקהילות. זאת אומרת, הכל זה תהליכים. בונים את זה, מבינים את הצורך, ולאט לאט פשוט עוברים שלב כדי לדייק כמה שיותר את הקהילה. את הקהילה, את האנשים, את הידע, את כל מה שנוצר סביב זה. כן, זאת אומרת, קהילה זה דבר מתפתח. זה מה שאני רוצה להגיד. הוא מתפתח והוא דינמי. זאת אומרת, זה לא אפילו משהו לינארי. נורא קשה לתכנן לטווח ארוך. השינויים המהירים מחייבים אותנו לפעול גם בציר של פיתוח תשתיות וחשיבה אסטרטגית, אבל גם ביצירת ערך מיידי, אם אפשר לומר את זה ככה. כי אני חושבת שעם הזמן ועם ההתפתחות מבינים איזה תשתיות צריך להעמיד, ואני גם חושבת שבהבנה של לאן השוק הולך, למשל, תשתיות דיגיטליות, טכנולוגיות. כן. אם אנחנו יודעים לאורך השנים שנורא קשה סתם לחברות הייטק למצוא שיתופי פעולה עם המגזר החברתי, ולהם קשה למצוא שיתופי פעולה עם המגזר העסקי ולמצוא את המאץ' הזה, אז כמה אפשר לעשות מפגשים אנושיים? זה חשוב, אין לזה תחליף, אבל צריך לבנות תשתית דיגיטלית טכנולוגית שתתמוך בזה. שזה אגב משהו שאת רואה שאנשים מפספסים את הנקודה החשובה הזאת של בניית תשתית? אלא פשוט מיד קופצים למים, מבלי לחשוב, רגע, אני צריך לבנות לי פה איזשהו בסיס? אני חושבת שבישראל, אני אומרת בישראל, כי אני פשוט מרגישה את זה לאורך השנים, רואה את זה, לא מרגישה, כן. שאנחנו במוד אישי, עסקי, מאוד הישרדותי. בגלל זה אנחנו גם לא מתעסקים הרבה בתחומים של קיימות וסביבה, אנחנו מאוד הישרדותיים. ולכן גם המיינדסט העסקי, בעיקר של עסקים קטנים ובינוניים, אוקיי? הוא הישרדותי. אני חושב על כאן ועכשיו. והם מאוד מאוד מתקשים לראות את המחר ולפעול בציר של בניית תשתיות, בניית אסטרטגיה, בניית החזון שלי, בכלל בשביל מה אני פה, מה המצפן שלי, ואיך אני מגיע לשם. וכן, זה משהו שממש הולך לאיבוד הרבה פעמים, וזה בעיניי must, כי... שזה אחד הפלוסים בקהילות, אני חושב, שדווקא כשאתה נמצא בקהילה, אז אתה נחשף להזדמנויות גדולות יותר, לחיבורים שיכולים לעזור לך, ואתה מבין שא' אתה לא לבד, וב' כי יש לך, אתה מסתכל על כל האנשים, אתה אומר, אוקיי, הם עוברים פה תהליך, זאת אומרת, אולי גם אני צריך לעבור פה את התהליך הזה. כי לרוב, גם דיברנו על זה לפני שהתחלנו את הפרק, שבסוף, שבהרבה מהמקרים, בעלי עסקים, הם באיזשהו מקום לבד, ועושים את הכל לבד. ואז ככל שאתה נשאב לזה, אתה מבין שאתה בעצם לא באמת מתקדם. אתה נשאר במקום. אני מסכימה איתך, נורא קשה להיות לבד. אני מרגישה הרבה פעמים one woman show. אני גם המומחיות, אני גם התוכן, אני גם הכספים, אני גם התפעול. יש רגעים של שבירה? וואו, כל הזמן. זה להיות עצמאית, זה מניה דיפרסיה, זה פאסיב אגרסיב, יש פעמים שאני, אוי גאד, יש פעמים שאני, אני חוזרת להיות שכירה, זה לא אמיתי. ולכן התשתית... אני אשתף אותך שגם אצלי זה בלא מעט פעמים, גם החשיבה הזאת. אולי אני אשלב עוד איזשהו חלק שזה שליש משרה באיזשהו מקום, זה באמת, זה עליות וירידות אינסופיות, אני חושב. אני פשוט למדתי בתחילת הדרך שלי כעצמאית, כאילו היקום אמר לי, מיכל, תפסיקי להסתכל לצדדים, תהי מרוכזת, תהי all in במה שבאת לעשות בעולם.
אז חטפתי את הכאפות שלי. כן. ואמרתי, אוקיי, גם אם קשה, אני חושבת שזה גם באמת עניין של קצת כאילו... את חושבת שזה אופי? לא. לא. לא, אני לא חושבת שזה אופי, אני חושבת שזה אמונה. זה אמונה. אמונה, תקרא לזה מה שאתה רוצה, בסדר? אני מאמינה... לא, זה מעניין, זו תשובה, זו פעם ראשונה שאני שומע את התשובה שבן אדם חושב שזה אמונה. כי הרבה פעמים אני שומע, עזוב, זה לא מתאים לו או לה, עזוב, עצמאי זה אופי. זה כאילו מהתשובות שאני... עצמאי זה אופי, היכולת להמשיך גם ברגעים קשים. אני חושבת אחד, זה גם אופי. בסדר, דווקא אני יכולה להעיד מתוך טרגדיה, כאילו אני הגעתי לאן שהגעתי בזכות, אני אומרת בזכות אפילו היום, טרגדיה אישית במשפחה. ואם זה לא היה קורה, לא הייתי מגלה את הכוחות שלי ואת מה שבאתי לעשות בעולם. כי אותה טרגדיה החזיקה לי את זה כל הזמן. אמא שלי נהרגה בתאונה, כשהייתי במרכז אמריקה, כשהייתי בהיריון עם הבת השלישית שלי. עולמי חרב עליי עד היום, המוות הראשון והיחיד במשפחה. יש לי 2 סבים, 2 סבתות משני הצדדים, כמעט עשור עבר. וזה ממש גרם לי לתהות. וזה שינה? זה שינה. דווקא מפה נוצרה תפנית לעולם העצמאות. כן, כי זה גרם לי להבין שאני לא רוצה למות מחר בבוקר, בידיעה, שעשיתי משהו שלא נעים לי, שלא טוב לי, באיזשהו מרמור, ואמרתי, יאללה, באתי באנרגיות טובות, מה מיכל עושה טוב, מה עושה לי טוב? ועם זה הלך, אני מחברת בין עסקי לחברתי, ועם זה אני הולכת. וככל שעשיתי את הדרך היזמית שלי בתוך הדומיין הזה, התחום הזה, אז גם הבנתי מה באתי לעשות. מה הדיוק שלי, מה המסלול, וגם אם המסלול הוא לא ישר, הוא אף פעם לא ישר, ועוד יש לי הרבה מה לעשות בשביל להגיע למען שאני רוצה. אני בדרך. יש לי את המצפן, אני יודעת מה באתי לעשות, וגם פרויקטים, ואני לוקחת לפי זה. זאת אומרת, את היום במצב שאת בעצם מדייקת עבורך גם את העבודות שאת מקבלת. אם זה לא מדויק לך, את לא תיכנסי לזה, או ש... כן, היום הגבולות שלי הם הרבה יותר בהירים, למה אני מוכנה, רוצה, יכולה לקחת, ומה אני מוכנה לעשות עבור זה. זאת אומרת, יש פרויקטים שאני גם אומרת, טוב, ניסינו, בואו, חודש-חודשיים, לא מתאים, כי אתם צריכים משהו אחר. לא, כאילו, גם מתוך האתיקה המקצועית שלי. זה לא נכון, לא לי ולא לכם, לכם מגיע יותר טוב, לכם לא טוב, בואו נסיים את זה כידידים, זה גם... זה לא מההסתכלות של אני עושה כדי לעשות, אלא זה אני עושה כי אני באמת יכולה לתרום ולהשפיע. חד משמעית. זה נטו משם. כן, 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 כן. בגלל זה אני גם מאוד כאילו קולגיאלית, זאת אומרת, אם יש דברים שאני יודעת שמישהו אחר ידע לעשות יותר טוב ממני, אני גם מפנה, מה ששלי, שלי. כן. כאילו, לגמרי שם. ואיך את חושבת שגם עסקים וגם ארגונים יכולים לעודד את העבודה הזאת, גם את העניין של החדשנות, וגם את החיבור הזה בקהילתיות? כי זה לא פעם ראשונה שאני שומע שגם בחברות מאוד גדולות, יוצרים את הקהילתיות. מאוד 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 חשוב הנושא הזה, אבל גם הנקודה של החדשנות זה גם משהו שאי אפשר לוותר עליו. אז אני בדעה וניסיון, שככל שאתה מקשיב יותר ושואל יותר, אתה מחלץ יותר ערך. והערך הזה מביא אותך לחדשנות. זאת אומרת, כשאנחנו באמת רוצים להקשיב ולהבין מה קורה עם השותפים שלנו, עם הענף שלנו, עם המתחרים שלנו, עם הלקוחות שלנו, לא משנה עם מי. עם הקהילה שלנו, אנחנו בעצם מקבלים מערכת משוב בזמן אמת כזאת, ואנחנו יודעים להיות יותר טובים, יותר מתאימים ויותר חדשנים. עכשיו, מי שלא רוצה להקשיב, אולי הוא רק לשמוע, אבל לא באמת להקשיב ולהבין שיש פה משהו שיכול להפוך אותי ליותר טובה, יותר טוב, אז כן. זה שלא. אבל בתוך הקהילות, ובכלל בתוך העבודה ההדדית, יש את זה המון. אם אני באמת רוצה להיות חלק ממשהו שמחזק אותנו ביחד, אז כולנו נרוויח מזה. בין אם זה בכסף, בשווי כסף, בתנועה, בצמיחה, בחיבורים. היכולת באמת לראות את אותה הדדיות כמנוע לחדשנות ולצמיחה, כי אני מקשיבה יותר, אני לומדת יותר, אני ורסטילית יותר. כאילו, היום אני כבעלת עסק יודעת לעשות גם רשתות חברתיות, גם מסר, גם תפעול, גם מחירות, גם כספים, גם אסטרטגיה. אני יודעת לעשות המון דברים. אני מאוד... גם אנשים שחושפים את עצמם לדברים, הם הרבה יותר מגוונים בחשיבה שלהם, ברעיונות שלהם, וביכולת שלהם לעשות לזה גם אקסקיושן טוב. מה את חושבת שהטעויות הנפוצות שאנחנו נתקלים בהן? אני חושבת, אחד, הפחד מתחרות, זאת אומרת, איזשהו קניבליזם כזה, שאם אני אשתף, או אם אני זה, אז אולי
הוא ייקח לי או היא תיקח לי, 2, אולי זה יוציא אותי כפחות מוצלח או מוצלחת, ולפעמים האתגר הוא לא לדעת מה לעשות עם זה. כאילו, בסוף בעלי עסקים, הם טובים במה שהם טובים. כן. זאת אומרת, אני לא מתיימרת... תן לי לעבוד במה שאני יודע, עזוב אותי. כן, בדיוק, אני יודעת הרבה בצורה מגוונת, אבל אני עדיין לא ספץ בממומן. אני לא ספץ ב-SEO, זה בסדר. ולפעמים זה נורא קל לדעת לעשות את מה שאני עושה הכי טוב, אבל צריך לצאת מגבולות הנוחות. להסתכל, להרים את הראש מעל המים, להסתכל ימינה ושמאלה, לראות מגמות, לראות שינויים, להיות חלק, להיות יותר יוזמים, ולא רק להשתבלל בהישרדות, בכאן ובעכשיו, זה לא שלי, אני לא... כן, לרצות. את יודעת, זה מעניין, כי את באמת נוגעת פה בנקודות הרגישות ביותר שאנחנו שומעים ונתקלים בהן. לצאת מאזור הנוחות. אני שומע את זה לא מעט, וגם העניין הזה של לחשוף את עצמנו ברשת. יש אנשים שזה באמת אולי יותר קל להם, בא להם יותר בטבעיות, אבל בסוף הבן אדם צריך לשבת מול מצלמה. אוקיי? שזה, לא כולם זה בא להם בכזו קלות. ולספר, או לשתף באיזה משהו שהוא נתקע, לא יודע מה, כל אחד בנושא שלו, וזה ללחוץ על השאר, על לשתף. בסוף זה צעד לא קל בשביל הרבה אנשים. העניין של היציאה מאזור הנוחות, אני מניח שאת ניהלת לא מעט שיחות כאלה. גם תשתפי אותי בתגובות של אותם אנשים שאת אומרת להם, זה הזמן לצאת מאזור הנוחות, כי זה, אני אגיד במרכאות, זה קפה, אוקיי? וגם באמת, ההנאה הראשונה הזאת היא לפעולה, של לצאת מאזור הנוחות. איך אנחנו בעצם גוררים את זה לשם? אני חושבת שזה בדיוק לגעת במוטיבציה. קודם כל, אני לא מאמינה בהכל או כלום. ואני חושבת שאפשר למצוא דרך האמצע, שגם אותו איש או אישה ירגישו בנוח, וגם זה ייצר את האימפקט הרצוי. ואני חושבת שזה לגעת בדיוק בנקודת המוטיבציה. ולמה את פה? למה אתה עושה את זה? למה חשוב לכם להגיע לעוד אנשים? אוקיי, הבנתם את הלמה? עכשיו, איך עושים את זה? וזה בדיוק, זו הבנה עסקית, אגב, ויש לי מלא שיחות על זה, מלא, על הנושא של חוויית המשתמש, של חוויית הצד השני. זה לא משנה מה אני מאמינה ומה אני חושבת, אם אני לא אוציא את עצמי, ואשים את עצמי בנעליים של מי שאני רוצה להשפיע אליו, להגיע אליו, לפעול איתו, זה לא רלוונטי, תקרא לזה שיווק, תקרא לזה מחירות, תקרא לזה חוויית לקוח, תקרא לזה, לא משנה מה. כן. חוויית משתמש, זה אמפתיה, whatever. זה לדעת שאנחנו צריכים לצאת שנייה מעצמנו, לשים את עצמנו בנעליים של הצד השני, ואתה רוצה להשפיע? אוקיי, עכשיו איפה הוא נמצא? מה רמת הקשב שלו? איך אתה מגיע אליו? איך אתה בכלל מעורר את המודעות הזאת? אין מנוס מזה. פוגשים גם עסקים שאתה מבין שלא משנה מה אמרת ומה עשית, הם בכזאת מגננה, שזה לא שלי, לבוא ולהזיז אותם. זה גורם לך לוותר? או שזה נותן לך עוד יותר דרייב להוציא אותם מאזור הנוחות? אני אף פעם לא אלחץ על אף אחד. היו לא מעט גם בעלי תפקידים וגם עסקים שלקחתי צעד אחורה, אמרתי, אני באה בטוב, אני לא רוצה לגרום לכם לאי נוחות שלכם. כן. משאירה את זה פה, תעשו עם זה מה שאתם רוצים, וסבבה. וסבבה, כאילו זה פשוט בעיניי לא שווה את האנרגיות השליליות, לדחוק מישהו לאזור של אי נוחות כזאת של מצוקה, אני לא שם. יש, בוא תצא מאזור הנוחות שלך, ואתה מבין שאתה צריך לעשות משהו, ואתה מוכן להתחיל לעשות את הצד, ויש, אני בלא. כאילו, יש לי אנטי. יש לך אנטי, אני לא הפסיכולוגית של אף אחד, לא מתיימרת, תפוקה בעצמי. סוג של אבל, אתה יודע, זה סוג של, אפשר להסתכל על זה, כי בסוף את חשופה את נחשפת יותר נכון, ללא מעט סיפורים מהם, ושיתופים, ואתה יודע, אתם רואים בך איזושהי נכון. חצי פסיכולוגית כזה. יכול להיות, אני מאוד מקווה שלא, כי זה באמת הרבה אחריות. ברור. נכון, אבל זה מהמקום של רגע לראות אותם. כן. ואם עדיין זה יוצר כזה אנטי, עזוב את האי-נוחות. כן. ממש אנטי, ברמה שכבר תוקפים אותי בחזרה. לא, ברור, אז זה כבר לא, לא. כן. אז לא. אבל מסכים. כן, וגם יש עניין של בנחת ובעקביות, אני אומרת, מהירות קבועה. יש לך את הכלים למדוד את ההצלחה שלהם? ברור, יש הרבה כלים למדוד הצלחה והתקדמות. אחד, באירוע העסקי הכי טכני שיש, שזה הכנסות, הצעות מחיר, עוקבים, דברים כאלה. אפשר למדוד את זה בשיתופי פעולה. אפשר למדוד את זה בתחושה סובייקטיבית.
של משמעות במסוגלות. אוקיי? לפעמים שוכחים את זה, כן. אבל גם תחושת המסוגלות שלי היא מרכיב מאוד מאוד משמעותי ביכולת שלי להמשיך הלאה. זה אותו חוסן, אוקיי? הוא כל כך שברירי. כן. אגב, קהילה מייצרת חוסן. היא נותנת את רשת התמיכה הזאת שאני צריכה, בהתאם להקשר שאליו נכנסתי. והוא המון. אז עוד לא ראיתי... זה אומנם בייבי סטפס, אבל אז כאילו זה עדיין זה דברים מאוד מאוד משמעותיים. בשביל אותה בעלת או בעל עסק שמתחילים את הדרך שלהם. ואני חושבת שכל בעל או בעלת עסק שיש להם גם איזה שהם אבני דרך, בתוך הדרך שלהם, גם אם לא סרטטו אותה מראש, אבל תוך כדי הם מבינים, למשל פודקאסט שגם לי יש, או ספר שכתבתי, או קורס, או מחזור בקורס שאני מוציאה, או... זה אבני דרך שמאותתות על גדילה. וככה זה גם בעצם יוצר את הנוכחות העסקית שאנחנו רוצים? לדעתי כן. אני חושבת שלקוחות, צרכנים, שותפים, מזהים ווש מקילומטרים. כאילו, אל תחרטט אותי. אני מצליח לראות דרכך אם התוכן או המסר או המוצר או השירות או whatever, הוא לא אותנטי, הוא לא באמת, אז אנחנו לא נהיה שם. נפלתי פעם אחת, אני לא אפול שוב, וירליות. זה משהו שהוא מאוד מדובר בתקופה האחרונה, הנושא של האותנטיות, המילה האותנטיות, אוקיי? קודם, בעבר, כל העניין של הפרסומות, אז אנחנו, את יודעת, יש את אותם הסלבס שמופיעים, אני מדבר על הטלוויזיה, כרגע פחות על הרשת, אנחנו מסתכלים בטלוויזיה, רואים איזושהי פרסומת לא חשוב לאיזשהו מוצר מסוים, ואנחנו מתלהבים והולכים לקנות, נכון? אם זה נראה לנו וזה מושך אותנו, אנחנו ישר הולכים וצורכים את זה. היום ברשת, כמעט כל מותג, אז אנחנו צריכים את העניין האותנטי של דרך הפרסום שלו. מה משדר אותנטיות? מה משדר אותנטיות? עקביות. בין ערכים, מוצהרים, לבין ערכים כתובים, מדוברים. זאת אומרת, walk the talk. זה משדר אותנטיות. אם אני עקבית במסרים שלי, בפעולות שלי, במוצרים שאני מפרסמת, בדברים שאני אומרת, באיך שאני מתנהגת, באיך שאני עושה עסקים, אוקיי? זה מייצר את האותנטיות. זה להיות אנחנו, אבל גם לדעת לשים לב, זאת אומרת, כן צריך לדעת לפעמים לשים לב לניואנסים. הניואנסים מייצרים את אותה חוויה שלמה של האותנטיות שלי. תספרי לי על המפגש הראשון עם לקוח חדש, שהוא הקים עסק לפני מספר חודשים, בסדר? שהוא עדיין כזה תהליך הרצה ובנייה. את נפגשת איתו, איך השיחה הראשונית בעצם מתנהלת? לי קודם כל חשוב לשאול את השאלות ולהקשיב לתשובות, בשביל להבין מה המוטיבציה, מה החיבור הפנימי שלו או שלה, למה שהם רוצים לעשות בעסק. ולשמוע גם מה הם עשו עד עכשיו. כמו שאמרתי, אני מאמינה בדרך המיוחדת שכל אחד ואחת עברו, וזה הבידול האישי שלהם, וזה הסיפור שלהם, וזה הנרטיב, וזה האותנטיות, וזה הערכים, וזה המסרים. אז זה מה שאני שואלת. קודם כל לשמוע אותם. להקשיב. מעבר ללשמוע, אני ממש רוצה להקשיב, ולעזור לזקק את הסיפור הייחודי. ואז אני רוצה לראות איך הם מתחברים לשינויים ולמגמות על שקורות, כדי לייצר את אותו מאץ'. זה מה שחשוב לי. עכשיו, תוכניות עבודה למשל, תמיד שאני שומע על העניין של תוכניות עבודה, שלשלוף את התוכנית עבודה מהמגירה ולהסתכל איפה אנחנו עומדים וזה. את מאמינה בעניין הזה של מדי פעם באמת לחזור לתוכנית העבודה שלנו ולבדוק, לשנות? זה משהו שהוא עד כדי כך הכרחי? אני מאמינה בלחזור לאותו מצפן, לאותו ויז'ן, חזון, ייעוד, משימה. אני חושבת שכמו כל דבר כזה רגשי, אישי, השפעתי, חייב לבוא נגזרת אופרטיבית, מקצועית. אוקיי, אז אם זה מה שבאתי לעשות, איך אני מגיעה לזה? מה המהלכים שאני צריכה לעשות? מהלכים גדולים, ואלה אותן תשתיות, ואיך אני מבססת את אותן מהלכים ואת אותו שינוי, ואלה הפעולות. וזה בסדר שיש לי תוכנית עבודה עכשיו לפרק זמן יותר מיידי וקצר, וזה בסדר גם להוציא מהמגירה את אותם תשתיות ואת אותם מהלכים שרציתי לבנות, כי הם מקדמים את מה שבאתי לשנות ולהשפיע, כי זה הבידול הייחודי שלי. זה יכול להיות לבעלי עסקים, זה יכול להיות לבעלי תפקידים. Okay? אני ממש מאמינה שלכל אחד יש את הקול האישי שלו. אני מאוד אוהב את זה שאת מציגה את זה כתשתית, ולא כתוכנית עבודה.
זה מקבל איזושהי פרספקטיבה אחרת על כל הדבר הזה, על כל ההסתכלות שלנו. כי בסוף תוכנית עבודה זה נשמע מאוד משימתי, מאוד כאילו, עכשיו לחזור לזה, לראות מה פספסתי ולהמשיך וזה. פה אנחנו רגע חוזרים לבסיס. לראות בעצם על מה אנחנו בנינו את כל ההתקדמות שלנו, ומשם לעשות את כל השינויים בהתאם לכל מה שקורה בחוץ. חובה לדעת לעצור אחת לשנה. אני במקרה עם הולדת שלי בינואר, אז אני עושה את זה בינואר. Okay. אני מסתכלת אחורה, מתכננת קדימה, חולמת קדימה, נועצת קדימה, ולומדת ממה שהיה, והאם זה עבד או לא עבד, ולמה, ואני מקבלת הרבה... זאת אומרת, בסוף השגרה והחיים הם חזקים מהכל. נכון. ואם משהו לא עבד, אז אחד, אני לא בהכרח אתעכב עליו. בוא נראה מה כן עובד, אבל אני רוצה ללמוד ממנו. ואם הוא לא עבד, מה השינוי שקרה? כן, ותשתית לגמרי, לדעת לעצור, להסתכל גם אחורה וגם קדימה וללמוד. הפיבוטים הנדרשים בתקופה המהירה שאנחנו נמצאים בה, היא בלתי נמנעת. אפילו אם זה לעצור אחת לרבעון או חציון, כל אחד בהתאם לקצב העיסוק שלו והטראפיק שלו, ורגע להבין. כן. זה כל כך חשוב, ולנצל את התקופות העתה של אוגוסט, חגים. לא להיבעל מתקופות רגיעה. וואו, בכלל לא. אני חושבת שאנחנו גם זקוקים לזה. כן. ואני גם אגיד שזה בסדר להגיד לא לעבוד 200%. יש לנו גם נפש, יש לנו משפחות, יש לנו תחביבים, זה בסדר. כאילו, אני מרגישה שהעסק שלי, זה השליחות שלי, זה החיים שלי. לשמחתי, יש לי 4 ילדים שמאמתים אותי עם העובדה שלו, כל יום כן. ב-4-5, וכל סוף שבוע, אני צריכה להכין הרבה אוכל. בסוף העסק זה אנחנו זה העסק. זאת אומרת, אם אנחנו לא נדאג לעצמנו, העסק הרי לא יתנהל. נכון. אז אנחנו מבינים ואצלך מן הסתם, יש את המשפחה, יש את הילדים, שזה עבודה בפני עצמה, אז... אנחנו נמצאים במערכת של איזונים. כן. איזונים, ואני גם באמת, שוב, וזה העניין של האמונה שמתחבר, שאני מאמינה שזאת הדרך, הדברים יגיעו. אני לא יושבת רגל על רגל, ברור. ואומרת, תביא לי את זה. את צריכה לגרום לזה, אבל להגיע. אני עושה את עוזרת לזה להגיע. אני עוזרת, אני מעבר לעוזרת, אני מתאבדת על זה, בסדר? אני יודעת שיש לי מה לעשות בעולם, ויש לי הרבה נחישות, אבל יש לי גם פרופורציה. יש לי גם פרופורציה, החיים קצרים מדי, החיים שבריריים מדי, בואו נתמקד במה שחשוב, וזה בסדר אם זה לא קרה בדיוק בזמן, במקום ובקצב שרציתי, כנראה שיש לזה סיבה. אז בואו נשהה את זה רגע, נלמד מזה, ובאמת נסתכל על הדברים החשובים. את אמרת קודם שיש לך עוד הרבה חלומות להגשים, וזה מאוד מסקרן אותי. אני אציין פה למאזינים ולצופים, שאני נכנסתי לאתר שלך לפני שהגעת, כחלק מהתחקיר שאני עושה על האורחים והאורחות שמגיעים לכאן, והאתר שלך הוא אתר מאוד גדול, ויש שם המון, את מציעה שם המון שירותים, ואני תוהה לעצמי, איזה עוד חלומות יש עוד להגשים שלא מופיעים באתר? אני אספר משהו מצחיק, ואני אגיד שישבתי עם קולגה מאוד ותיק בתחום, והוא אמר לי, את יודעת, את עושה המון דברים, את מאוד מפוזרת. אם הייתי היועץ העסקי שלך, הייתי ממליץ לך להתמקד. אז אמרתי, מזל שאתה לא היועץ העסקי שלי, כי כנראה זה עובד. שזה מאוד חריג. בדרך כלל אומרים, תתמקדו, אבל... אני לא מאמין בזה, אגב. אני הפסקתי להאמין בזה. בעבר הייתי ככה. אני אמרתי לעצמי, אתה חייב כאילו בנישה אחת להתמקד בה ולרוץ מתמקד. ההפך, אני אומר כאילו, אם אני יכול ויש לי את האפשרות לתת מעצמי עוד דברים, אני אתן. למה לא להציע את זה? זה לדעתי מעכב, כאילו, לא חרם, אני כבר יודע דברים מסוימים, כאילו זה... זה מאוד סלשרי, וזה מאוד מאפיין את הדור הזה. אבל העולם היום הוא סלשרי, נכון. גם וגם וגם, אז... אני פשוט מאמינה גדולה שאנחנו נמצאים בעידן שהכל מתחבר, וזה בעצם ה-say שלי. זאת אומרת, אם אתה אומר, מה עוד החלומות שלי? כן. אני חושבת שאין יותר הפרדה בין סוגים שונים של ענפים ועסקים ותפקידים ומגזרים. אי אפשר להגיד, זה המגזר העסקי, זה המגזר הציבורי, זה המגזר החברתי. כולם צריכים לדעת לפעול בעיניי באותו מיינדסט עסקי, שמביא תוצאות, אבל עם אותה משמעות ותפיסת התפקיד הנכונה, והבנה שאנחנו משגשגים ביחד. את רואה בעצם חיבור בין שלושת הדברים שאמרת עכשיו? חד משמעית. וגם יותר ויותר עבודה מקצועית שאני עושה, ופרויקטים שאני עושה, מביאים אותי לשולחן בגלל היכולת שלי לראות ולדבר רב מגזריות. מגזר עסקי לבד לא יכול להצליח, מגזר חברתי לבד לא יכול להצליח, ומגזר ציבורי לבד לא יכול להצליח, וציבורי בתוכו גם קהילתי. כן. אז זה מאוד נקודות החיבור שלי. המיינדסט היזמי הזה, שיודע,
לראות את המגמות, לחבר בין הנקודות, בין השותפים, בין הגורמים, לתכלל את זה, לבד אי אפשר. וכולנו נמצאים בתקופה מאוד מואצת, ואנחנו רוצים לראות שינויים טובים, בין אם זה בין מה שקורה ברמה הפוליטית-מדינית, בפערים החברתיים, ביוקר המחיה, בשכנים שלנו, בבית שלנו, במשפחות שלנו, ואנחנו, הכל מתחבר להכל. אנחנו, כמו שאין הפרדה בין מי שאני בבית לבין מה שאני מביאה לעבודה, אז אין הפרדה גם כן בין הקהילות שלי ומה שקורה ברשות שלי ובשלטון המרכזי, לבין מה שקורה עם הקהילתיות או המקום שבו אני עובדת, או היכולת של מקומות עבודה עם חברות עסקיות להשפיע על קהילות לטובה. זאת אומרת, הכל מאוד מאוד מתחבר, וככל שנדבר את אותה שפה ונפעל באותם כלים, אז נדע גם ליצור את העולם היותר טוב שכולנו רוצים להיות חלק ממנו. כן, וזה גם אחד הדברים שאני ככה רואה שאחד הדברים המיוחדים אצלך, שבעצם את מגיעה מבחוץ, את רואה את הדברים מבחוץ, את לא נמצאת בכל אחת מהדברים שציינת פה, אם זה מהמגזר הציבורי או זה, את מגיעה מבחוץ ואת רואה את ההזדמנות לחבר בין הדברים, שזה מה שצריך. כן. צריך מישהו שיגיע רגע, שיסתכל, כמו שאמרת, להתבונן מהצד, ולזהות את האפשרות באמת לחבר בין שלושת החלקים האלה. חד משמעית, וזה גם מתחבר למה שאמרנו, שבעלי עסקים רואים רק דבר אחד ומה שהם יודעים, גם מגזרים שונים רואים רק את המגזר שלהם ואת השפה שלהם ואת התוצאות שלהם, והם לא יודעים לדבר שפה אחרת. מעין בועה כזאת שנמצאים בה, והם לא באמת רואים את האפשרות לחבור לעוד מגזרים. לפעמים אני ככה אומר לגבי טיפ זהב, אבל אני רוצה רגע שבואי ניקח את זה למקום הפרקטי, בסדר? מחר אנחנו קמים בבוקר, אותם בעלות ובעלי עסקים. מה אנחנו עושים? מה הדבר הראשון? כדי לעשות עוד יותר טוב לעסק שלנו. אני אמליץ קודם כל להתחבר למוטיבציה הפנימית. רגע, לגלות מה עושה לי את זה. קודם כל לעצור. מה מניע אותי? כן. מה אני רוצה, מה אני עושה טוב, מה עושה לי טוב. זה קודם כל. לפני הכל. כי אם אני לא אדע בשביל מה אני כאן או מה באתי לעשות, אני לא אוכל לעשות שום דבר אחר. ומתוך זה אנחנו נוכל לפעול טוב יותר? אנחנו נוכל להבין אחד, מה אנחנו צריכים לעשות, לאן אנחנו צריכים ללכת. ואני גם מציעה כל הזמן ללמוד, לחקור, להסתקרן, גם על דברים שלא קשורים לעסק או למה שאתם חושבים שרלוונטי. אם את אשת טיפול, את תלכי ותלמדי טכנולוגיה, או תתעמקי בעניין טכנולוגי, כי יש הרבה טכנולוגיות שיכולות לעזור לך בטיפול. או הפוך, אם אני בן אדם טכנולוגי או דיגיטלי, אז אולי אני דווקא אלך למקומות היותר רכים. זאת אומרת, כי זה עוזר לי אולי במוטיבציות, ולהבין אנשים, כלכלה התנהגותית, כל המקום הזה. הכל מתחבר להכל. אנחנו לא חד-ממדיים. אנחנו כל כך מורכבים. אז קודם כל זה להסתכל על מה גורם לנו למוטיבציה, והדבר השני זה הסקרנות. זאת אומרת, לפתוח את הראש שלנו, להסתקרן יותר, לחקור יותר וללמוד יותר. וגם להדהד, לדבר את הרעיונות ואת המחשבות. זה מאוד עוזר לדבר אותם עם, אפרופו, קהילה ואנשים שאתה מרגיש בנוח איתם, להדהד את הרעיונות שלך, לשמוע פידבקים כנים, שרגע מאמתים אותנו באלף, עם הדברים שיכולים לעבוד יותר או פחות, זורקים אותנו לעוד כיווני חשיבה. זה חלק, ואנחנו מתארים פה תהליך יזמי, כן. אגב, לחלוטין. אבל כן, להדהד את זה, לדבר את זה, לשמוע מה אומרים מסביבי, לפני שאני מסתערת על הכל ומוציאה משאבים, זמן, ולא יודעת מה. ואז אנחנו מתעייפים יותר מהר. זה עוזר לנו לדייק את עצמנו, שוב, לא למוצר המושלם, או לשירות, או לאוטינג המושלם ביותר. כי אין דבר כזה שלמות, גם אמרנו. אין 100%. עוד לא ראיתי מוצר שיצא החוצה כשהוא שלם. תמיד יש פיילוט, גרסת בטא, התנסות, קבוצות מיקוד, אין דבר כזה שלם. מיכל, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהתארחת בפודקאסט שלי, ואני שמח מאוד שהגעת. אני בשמחה. וככה באמת על השיחה הפתוחה והמעשית, בנושא החדשנות, קהילות וצמיחה, והכל דרך הערכים כמובן. אם מצאתם בפרק משהו שלקחתם מעלה, אתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרי פגישת עסקים ביוטיוב, ספוטיפיי ובכל הפלטפורמות הפודקאסטים, ולשתף עם מי שזה יכול לעזור לו. מיכל, תודה רבה רבה. תודה לכם.